דחלי לי, כתבה ריקי זקן. מי יודע מי עומד בין ארוגות הגינה, ואיננו זז, איננו נע. ציפור מגיעה לברכו לשלום, זום זום זים, הדבורים באוזנו. והוא איננו זז, איננו נע. הציפור מאבדת עניין ואף עלה. הדבורים מסתלקות, לא יזמזמו עוד, אין לו מעוניינות. מפני שהוא איננו זז, איננו נע. פוחדים ממנו כולם, בורחים ממנו הצידה. לא רואים את חיוכו המרוצה, כי במשימתו הוא עומד. כל מה שהוא רוצה, כל הזמן, זה שהם ישמרו מרחק מגינת הירק.